הליגה הגדולה, בעונה הבאה. כן, טוב, זה לא רק ספורט, בעיקר כסף. בכל מה שקשור לבנייה, בכל כמה שנים מופיע הטרנד התורן. בשנים האחרונות זו הייתה הבנייה הירוקה. אבל עדיין רבים לא יודעים מה זה באמת אומר, אז מנחם הורוביץ החליט לברר. הנה שווה בדיקה. שלום לכם, אנחנו שומעים לא פעם את המושג בנייה ירוקה, בנייה אקולוגית. מה זה בעצם אומר? האם זה יותר יקר? האם זה בכלל חוסך? יצאנו לבדוק, גם להתרשם, נשארו. יש לך פה עניין עם פועלי, בניין שאוהבים אותך, עד ראש הגן. שלום. שלום. זה הבית האקולוגי? בטח. כלומר? הכל עשוי פה ממה? חומרים טבעיים. הבית עצמו זה בית שאנחנו יצרנו במסגרת סטודיו אקולוגי. אנחנו קבוצה של 11 סטודנטים, וכל המבנה עצמו עשוי מחומרים טבעיים. כלומר, אתם למדתם באריאל איך להכין בית אקולוגי. זה למעשה מה שלמדתם. כל דבר שאתה רואה כאן, גם הרצפה, העריכים של הרצפה, הבלוקים של הבית, הכל אנחנו יצרנו. שמעת הרי האדריכל, ואני שואל האם זה גם ראוי למגורים. זה לא רק שראוי, המבנה הספציפי הזה גם הולך להישמש בסופו של דבר למגורים תוך חודש. הטכנולוגיה היא קיימת הרבה מאוד שנים. המעניין פה שנעשה, ששילבנו את כל המערכות הטכנולוגיות, אם זה מים, אם זה מים שחורים, אם זה מימן, אם זה תאים פוטו-וולטאים לחשמל, הכל משולב ביחד עם התייחסות גם כן לאקלים האזורים, כלומר דרום, מזרח, מערב, צפון. אתם יודעים, הדבר הראשון שנכנסתי לבית זה אור, הרבה אור. בלי שיש אורות דולקים. אני צודק? כן, זה אחד הערכים של הבנייה הירוקה, זה שימוש באור טבעי. כמו שאתם רואים פה, יש פה פתיחה נרחבת של פתחים למקומות הנכונים. והעמדה הנכונה של מבנה על המגרש, עם ההפניות הנכונות לדרום ולצפון, אתה בעצם יכול להשיג אור טבעי ואוויר טבעי במשך כל ימי השנה, כשאנחנו שומרים על טמפרטורה קבועה של 24 מעלות, בתוך המבנה. עד ראש הגג, יש לך... בנייה ירוקה היא בנייה שמשלבת אוריינטציה מאוד חזקה לירוק, שזה אומר חיסכון באנרגיה, שמירה על בריאות ואורח חיים איכותי ובריא. אם עד היום ראינו את הבנייה הירוקה רק במשקי בית פרטיים, בצמודי קרקע, שכל אחד עם האדריכל שלו בנה לעצמו, היום אנחנו כבר נתקלים בזה ומביאים את הבשורה בבנייה רוויה, בבתים משותפים, בדירות שבהן ניתן לקבל גם את אותה בנייה ירוקה וליהנות מאותה חוויה של בנייה ירוקה. זה החדר שינה שיצרנו. הכל עשוי ממש מגלילים, שאריות של גלילים שקיבלנו בתרומה. ובבוקר מה שמאוד מאוד מקסים פה זה מתוכנן בצורה כזו שהשמש עולה, מאירה את החדר שינה ושופכת כאן אור מאוד יפה על החדר. דרך הגלילים האלה שזה נראה כמו זה גליל של נייר טואלט. נכון. ומה החיפוי הזה? זה חיפוי של עלי תירס, שיבשנו אותם, אכלנו המון תירס. כן. ייבשנו אותם במשך שבוע וחיפינו אותם בדבש ובשעבה. מה שמעניין מאוד כאן בחלל הזה, יש לו כאן מעברר וכאן מעברר. רוב השנה שימוש במשב רוח הטבעי, שאנחנו מכניס אותו בדרך כלל מחלונות נמוכים בחלל, והחום יעלה למעלה וייצא בעזרת הוונטילטור לחלונות העליונים. אין מזגנים? אין מזגנים. אנחנו עושים פה שימוש במערכת לחימום תת-רצפתי שעובדת על מערכות גיאותרמיות. בבית הזה אנחנו לא תלים בשום מערכת ציבורית חוץ מהספקת של מים. אנחנו מקבלים את המים, המים הולכים לניאגרה, יש לנו ביוב. וחשמל? החשמל, יש לנו תאים פוטו-וולטאים, שהם מפרקים לנו את המים ליצור מימן. המימן זה לגז בישול וגם כן לחימום המים. כלומר, זה בית למעשה, רק הדבר היחיד החיצוני שאתה צריך בו זה רק מים. מים. אז ראשית, הדירות לא פונות לחזית דרומית לעולם, אלא לחזית שפונה לכיוון צפון, או למערב, או למזרח, ומקטינה את השפעת השמש על פנים הדירות. בנוסף, יש לנו בצנרת מערכת שמפוררת את האבנית. המערכת הזאת מונעת הצטברות של האבנית בצנרת, ובכך מקטינה את צריכת החשמל של מוצרי חשמל הכבדים בדירה. בעיניי זה מקסים בגלל שזה גם נותן את האופציה לזוגות צעירים לדיור שהוא זול.
סך הכל כל המבנה הזה לא עלה יותר מ-50,000 שקל. הבית הזה בבסיס צורך 350 שקל לחודשיים, ובגלל המערכת הפוטו-וולטאית הוא מקבל עוד זיכוי של 1,000 שקל לחודש חזרה מחברת חשמל. זה שלי בקריית שמונה תחיל כמה? 3,500 שקל לחודשיים חשמל. עלות בנייה כזו היא פי 2-3 בטח מאשר בנייה רגילה. זו טעות רווחת, מנחם, לחשוב שבנייה כזו היא יקרה פי 2-3. אם מערכות מאוד יקרות, תאים פוטו-וולטאים וגיאותרמיים, לסביבות ה-30%, ללא מערכות 15% עלות בנייה יותר יקר לצרכן. חברים יקרים, יש כאן פחות שימוש באנרגיה, ניצול משאבים קיימים, נכון? בעבר היא נחשבה בנייה יקרה, אבל כמדומני בשנים האחרונות זה הרבה יותר משתלם. בהחלט.